ככה נראה הפנס לפני הניקוי. מה שאנחנו עושים, שלב ראשון אנחנו מרססים חומר שהוא חומר ניקוי, כמות החומר לא גדולה, נותנים לחומר לעבוד, ואחרי כמה שניות אנחנו מנגבים את זה עם כל מטלית, עם נייר סופג, מגבות נייר. אחרי שניגבנו את זה, אנחנו מרססים עם החומר השני, ריסוס דק מאוד, וזה גמרנו את כל הפעולה. עכשיו חצי שעה לא להרטיב במים, לא צריך לנגב אחרי שום דבר, ככה זה צריך להישאר. החומר לאחר הניקוי הפנס ייראה 8 חודשים אותו דבר.